זה משהו. זה מחנה שבויים מצריים. יש שם שדה תעופה מצרי. היחידה שלנו הייתה צריכה לתפוס את שדה התעופה של אל-עריש. ואז נושא התובלה שלנו, שהביאו ציוד וכל זה לכוחות שכבשו את סיני. ובצד, על יד שדה התעופה, היה אנגר כזה מוקף עם שקי חול, ושם היה מחנה שבויים. אני לקחתי את המצלמה למחנה שבויים, הלכתי לבד. והחבר'ה שלנו, משטרה צבאית מורידה אותם, מכות וטח כמו איזה עדר כבשים הביאו אותם, מורידו את הבגדים, תחתונים חצי ערומים, מורידים אותם מלמעלה עם מכות, בשביל מה? מה אתה מכניס למכות? הם אמרו, קללו אותך, למה לקות? מי היה מתעלל? האלה, הממצדיקים, לא הלוחמים עצמם. תקום, שקב. קום, קפוץ, פול, שקב, פול, שקב. עכשיו יגיד לו, קום שב. איזה שב, שקב. והמסכן הזה שמן בקושי זר טרח, אם הוא לא יקבל מכה, יקבל לי מעלה. הייתי במדים, צילמתי, מה? סתם, כמו באיזה, בבעל חי לא מתעללים ככה. אגב, ניגש הקצין המצרי, וניגש לחייל, עושה לו ככה, תראה, מנגב לו ככה את הפה, מצא חן בעיניי. אמרתי יפה, בני אדם. זה מלחמה, זה עושה את הבן אדם חיה. בתור צופה מהצד, ומחזיק מצלמה, אני לא התערבתי, לא אמרתי שום דבר. לא התערבתי, זה לא תפקיד שלי. אצלי אדם הוא אדם, לא משנה אם הוא אויב שלך, או ידיד שלך, או שהוא מהעם שלך או מעם אחר.